שלום עליכם, פרשת וילך. פרשת וילך תמיד ההפטרה שלה היא בשבת שובה. אנשים צפוי אומרים שבת תשובה. זאת שבת שבתוך עשרת ימי תשובה, אמנם נכון, אבל היא נקראת שבת שובה ישראל, עד השם אלוקיך, כי חשלת בעווניך. השם ההפטרה שובה נקראת השבת, שבת שובה ישראל. ואני חושב שזאת הפטרה כל כך משמעותית, זה סוף הנביא הושע, כל כך משמעותית שאולי הפעם מוצדק לא לדבר על הפרשה אלא על הפטרה. כבר פעם עשינו את זה, דיברנו על הפטרות של שלושת שבועות של דינים בין 17 תמוז לתשעה באב, ואחרי זה דיברנו על שיבה דנחמתה. גם הפעם נדבר על ההפטרה. בעצם מה נדבר? נקרא מה שכתוב בה, פשוט, כל כך יסודי, עם אולי כמה סיפורים, אם ייתן הזמן, על התשובה שלי, עבדכם. כי כל אחד עם הסיפור שלו כמובן, אבל יש קווים מקבילים, ויש כמה דברים שאפשר ללמוד מזקני בעלי התשובה. אולי אני לא הגדול שבהם, ודאי שלא, ולא החכם שבהם, ודאי שלא, אבל אני מאחד מהוותיקים. הזקנה זה גם כן משהו. אז אפשר ללמוד משהו מדרכי התשובה, קודם כל בהפטרה כמובן, אחרי זה אולי נעתר את זה בכמה סיפורים אישיים. אז כך מתחילה ההפטרה. שובה ישראל עד השם אלוקיך כי חשלת בעווניך. מה זה הכי? שובה ישראל עד השם אלוקיך כי, כיוון שחשלת. אפשר להגיד פשוט, אם לא כשלנו בעוון, אז אין מה לעשות תשובה. לכן, כיוון שכשלת, שובה. אבל יש כאן הרבה יותר עמוק. וזה עד השם אלוקיך. זאת אומרת, יש כאן יסוד עמוק ביותר. השם יתברך שמו, אין סוף ברוך הוא. אין גבול ואין שיעור. גם אם אדם היה חי באופן נצחי, לא היה גבול וסוף לעבודת השם שלו. עוד ועוד ועוד. אבל בכל מצב, בכל דרגה, בכל מקום שאדם נמצא, משם יש פסגה שהוא יכול להגיע אליה. איך הוא יודע על הפסגה הזאת? אדם נמצא, חמנה ליצלן, אספר לכם סיפור קטן. רן רינת, הרב רן רינת שליטה, אשתו הראשונה הייתה נעמי, הייתה בעלת תשובה יחד איתו, אישה חשובה מאוד, ונפטרה. ואני זוכר את ההספד שלו, לא מזמן לקחתי באוטו, אמרתי לו, ההספד שלך יש שיעור מוסר. ואז הוא סיפר שאשתו הייתה מאוד מאוד חזקה ורצית בעבודת השם, והכל על פי ההלכה. היא הרגישה, היא בעצמה הרגישה, שיש לה איזשהו חיסרון בהתחברות הרגשית עם הקדוש ברוך הוא. והיא הייתה מחלה קשה מאוד, ייסורים, נזכה בייסורים איומים ונוראים. ואז, אולי יום או יום לפני פטירתה, היא הייתה בייסורים איומים ונוראים. רוב הזמן גם לא יכלה להיות כל כך בהכרה. וגם המורפיום וכל הדברים. ואז הוא סיפר שאולי לילה לפני פטירתה, אולי כמה שעות לפני פטירתה, פקחה את העיניים, הוא היה לידה כמובן, והיא אמרה לו, רן, היה לה חיוך של חסד ואהבה וזוך ויופי שלא רואים כמותו. רן, היא אמרה לו, זכיתי להיות עם השם בלב, לא רק בהלכה ובמחשבה ובשכל וברצון וברצינות, בלב. זאת אומרת, שאדם יכול להגיע לפסגת המקום שבו הוא נמצא. ואז יש שלמות. והשלמות הזאת כוללת גם את המקום שבו הוא נמצא, עם כל העולם ששייך למקום הזה ולזמן הזה. זאת שלמות, זה עד השם אלוקיך. אי אפשר להגיע אל השלמות הזאת, אלא מתוך הכישלון. כי חשלת בעמוניך. רק כשאדם עומד בפני הניסיון, רק כשאדם נכשל בניסיון, אסור חס לבקש כישלון ואסור לזמן כישלון, אבל רק כשאדם ממש נמצא במצב הזה של שבר, של אי יכולת, אז במצב הזה של האי יכולת הוא יכול להגיע עד השם אלוקיך. זה מה פירוש תשובה? פירוש לשוב מאותו מרחק שהחיים, הניסיון, הצרות, המועקות,
הכאבים, הייסורים, המחלות, הפרנסה, הביא אותך לשם. ואז המועקה, הכישלון, הצרה, המצוקה, המקום הנמוך הזה שבו אתה, הוא פתח התשובה הכי גדול. ממנו אתה פתאום עולם שלם, שמה היה הטריגר שלו, מה היה הבסיס שכל העולם הזה פתאום, בבת אחד מאיר באור עצום, אור עולם, זה שלמות שאין כמו העולם, דווקא מקום הכישלון, כי חשלת בעווניך. קחו עמכם דברים ושובו אל השם. אמרו אליו, כל תיסה אבון וכך טוב ונשלמה פרים שפתנו. יש כאן בפסוק הזה שני ביטויים קשורים במילה כיחה, לקחת. קחו עמכם דברים, זה חלק גם בפסוק, ואחר כך אומרים לבורא עולם, וכך טוב. מה זה כך טוב? מה זה קחו עמכם דברים? דברו אל השם. יש כאן יסוד גדול מאוד בתפילה. יסוד גדול מאוד בהתחבות אל השם, בדיבור אל בורא עולם. והיסוד הוא זה. אנחנו מצפים בתפילה, בדיבור אל השם, בהשתתפות רגשית. כמו שאמרתי לפני רגע, בסיפור הזה על נעמי רינת, זכר צדיקה לברכה, לא היה חסר ההתחבות הרגשית. לא לכל אחד זה חסר. יש אנשים שאופן רגשי מאוד מאוד מחוברים אל השם. יש להם בעיות אחרות. יש בעיות של קיום המצוות, קבלת העול הזה של מלכות שמיים, כל מיני ניסיונות. קחו עמכם דברים, אומר כאן, לא רק לדבר אל השם, לא רק לצפות להשתתפות רגשית, לבחייה, לדמעות, הכל ודאי נפלא וטוב. לברר את מה שאנחנו אומרים בורא עולם. כתוב, מלכותא דרכיא כן מלכותא דארעא. הבורא עולם מנהג את העולם הזה בהנהגה האלוקית, בדיוק כמו שההנהגה הזאת מתנהגת כאן בעולם הזה, בדרכי בשר ודם. למה? כדי שנוכל ללמוד זה מזה. שנוכל להגיד, טוב, אלה דברים אלוקיים, לא ידענו אותם, לא בשמיים ולא מעבר לים, קרוב הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשות, זה קרוב אליך. אתה יודע איך אתה מדבר אל מלך, להבדיל, בין מלך בשר ודם לבורא, אתה יודע איך לדבר אל מלך, אם היית עומד עכשיו לפני נשיא ארצות הברית, ואתה צריך לבקש בבקשה רצינית מיותר, שגורל עם ישראל תלוי בה. היית אומר, תראה, אני אציג לך משהו, היית מכין את הדברים בצורה המדויקת ביותר בעולם. קחו עמכם דברים. קחו את הדברים שבררתם אותם. כאילו לקחת דברים זה לא לדבר. זה לברר, לברור את הדברים המדויקים שאתה רוצה להגיד. לשקול אותם. לחשוב טוב טוב. מה אתה אומר אל המלך, מלך מלכי המלכים? על מה אתה באמת מבקש? דוגמה. אנשים באים אומרים, תשמע, נורא קשה לעשות תשואה הזו. זה, אני, מה אתה בעצם רוצה? שכל כך קשה לך. מה זאת אומרת, מה? להיות צדיק, להיות תמיד... תגידי, מה זה צדיק? צדיק זה צדיק, נו, הוא לא יודע על מה הוא מדבר. הוא לא יודע מה הוא מדבר. מה פירוש תלמיד חכם? משתמשים במילים, אומרים ביטויים, מושגים שהם בכלל לא ברורים. כחוי עמכם דברים, אומר כאן, ברר לעצמך מה אתה אומר בצורה מדויקת לקדוש ברוך הוא. זה יסוד אדיר וחשוב. כשאדם מתפלל ברצינות, כשלוקח עם הדברים, יושב וחושב, מה אני מבקש? התפילה כולה נעשתה לבקש חכמים בורא עולם. שהתפילה היא כללית, שיהיה טוב, שלי פרנסה. על מה אתה רוצה פרנסה? כמה פרנסה אתה רוצה? שלמה המלך אמר, לחם לאכול ובגד ללבוש. לא, ריש ועושר אל תיתן לי, הטריפני לחם חוקי. יעקב אבינו אמר, לחם יכול בבגד ללבוש. למה לא ביקשו? פרנסה בשפע. הם לקחו עמם דברים, הם ידעו בדיוק מה מבקשים. הם ידעו את הסכנה בעושר. הם ידעו את הסכנה הגדולה בעוני. אומר שלו המלך, ריש, עוני, ועושר אל תיתני. הטריפן ילכו, כי זאת בקשה כל כך שקולה, כל כך מדויקת, כל כך חכמה. יעקב, לחם יכול בבגד ללבוש. הוא יודע בדיוק מה הוא אומר. אנחנו לא היינו אומרים ככה. בוא, תן לי פרנסה בשפע, שלא יהיה שום מחסור. לא לקחת עמכם דברים. זה לדבר בצורה לא רצינית. אנחנו לא מדברים נכון אל בורא עולם. אנחנו מתייחסים אל התפילה כאל איזו השתפכות רגשית. רחמנא ליצלן. אתה אומר, ברוך אתה השם. אתה מדבר אל בורא עולם. אומר הושע הנביא, קחו עמכם דברים. ושובו אל השם. שובו, למה שובו? זה מה שאתה תגיד קודם.
פסוק שאומר תשב אנוש עד דקה ותומר שובו בני אדם. תשובה בעצם זה התנועה התמידית של האדם אל בורו. החיים, העולם הזה, חיים הגשמיים, העולם הזה, כל המטרה שלהם היא להרחיק אותנו מהשם. עולם לשון העלם. העולם הזה מעלים מאיתנו את הבורא עולם. והוא מושך אותנו בניסיונות, לפעמים כאלה, לפעמים כאלה, או לתאווה, או לצרה, או לעוני, או לאושר מופרז. כל אלה ניסיונות של האדם. והקדוש ברוך הוא זורק את האדם אל העושר, לפעמים הרבה יותר קשה מה שהעוני, או רחמנא ליצלן העוני, אל המחלה, אל המצוקה, אל הפחד, אל העצלה, אל האדישות, אל הכעס. תשב אנוש עד דקה ותאמר שובו בני אדם. אתה בורא עולם, מוריד אותנו עד דקה, עד נכנוחה של נפש, ואתה אומר עכשיו משם שוב. זה מה שכתוב. קחו עמכם דברים ושובו אל השם עם הדברים האלה. תביאו את הדברים, תכף תראו, כמו קורבן, וזה נאמר בפסוק. קחו עמכם דברים ושובו אל השם, אני בא אליך בורא עולם, עם הדברים שלקחתי, עם הדברים שבררתי, עם הדברים שהם תמצית כל בעצם הבקשה שלי. אסור להרבות דברים. אין, יש יראת השם. עוד פעם, מלכות הדרכיה כמלכות הדערה. יש יראת כבוד, כמו שאתה עומד להבדיל בין מלך בשר ודם, אתה תברור את הדברים, אתה לא תדבר דברים, וכלפי בורא עולם, למה? מה פתאום? דיבורים ברורים, מחשבות אמיתיות ברורות, דיבורים רציניים אני קורא לזה. בכלל לא הכרחי להשתפך בדמעות, בכלל לא. ודאי זה מעלה עצומה, אם יש מצוקה, אם יש בכי, אם יש צער השכינה, או צער הזולת, או צער עם ישראל, או צער שלי, רחמנא ליצלן, ודאי. אבל זה לא עיקר העניין, לעמוד ברצינות, לקחת דברים, לברור אותם, ושובו אל השם. תשב אנוש עד דקה, ואתה אומר שובו. כל המטרה שלנו היא השיבה הזאת אל השם. אמרו אליו, כל תיסה אבון, לא יודע בדיוק להגיד למה זה כל תיסה, קח את כל האבונות תיסה, כלומר תרים מעלינו, וקח טוב. כמו שאנחנו לוקחים דברים, קח אתה את הטוב. אומרים מפרשים, קח את המעט טוב שיש בנו. תברור את הטוב שלנו, וקח אותו אליך. כמו שאנחנו ביררנו דברים, לקחנו עמנו דברים, ובאנו אליך עם הדברים המבוררים, קח גם אתה את הטוב מתוך הרע. מידה כנגד מידה. וקח טוב, ונשלמה פרים שפתנו. מה פירוש? מכאן אומרים חז"ל שתפילה היא כמו קורבנות. היינו צריכים להביא אליך פרים, כבשים, היינו צריכים להביא אליך את הקורבן. מה זה קורבן? קורבן זה הקרבה אישית. כשאדם מביא פר וזה עולה לו מכספו, הוא מקריב, זה הקרבה. והצער של הבהמה, הוא בעצם היה צריך להרגיש את עצמו כאילו נשחט מקום הבהמה. לכן היה שירת הלווים בבית המקדש, האנשים ששומעים את השירה, זה היה נשמתם הייתה יוצאת מרוב צער האבון וחפרת התשובה, מה שנשמה הייתה יוצאת, מרוב, לשם זה הייתה זמרת הלווים, בית המקדש. אז כשאדם רואים פרים, אנחנו לא יכולים להביא פרים, אין בית המקדש, יבנה ממרא ימינו, לוקחים ונשלמה פרים בשפתיים שלנו. זה לא לדבר, זה לקחת דברים. ולבוא אל השם, בשביל השם עם הדברים, ואז בורא עולם לוקח את הטוב, כמו שאנחנו ביררנו את הדיבור, והאונו בדיוק מהורים, כך עולם לוקח את הטוב מתוך הרע שלנו. הלאה, אשור לא ישיינו, על סוס לא נרכב, ולא לומר עוד אלוהינו למעשה ידינו, אשר בך ירוחם יתום. איי. חברים, אנחנו נמצאים היום בתקופה שכבר אף אחד לא מאמין באלילים שאני עדיין, רחמנא ליצלן, חונכתי במרחוק עליהם. אלילי הקומוניזם והסוציאליזם הציוני והציונות הסוציאליסטית והקיבוץ ואחוות עמים ושלום ועל הרוצח המוני הזה סטלין, הלכו ברחובות וצחקנו סטלין, סטלין, השם ירחם שיבגן. איזה אלילים, היום יש גם אלילים. הדמוקרטיה המערבית, הפלורליסטית, הליברלית, הקפיטליזם הנאור, קפיטליזם הנאור הורס את העולם. הורס את העולם, כלכלת השוק, עוד ועוד לייצר, כולם סוחרים, כולם. פעם אני זוכר, עמדתי בברודווי, עמדתי סתם, השתכלתי על הרחוב הענק הזה, הרוחב שלנו לא יודע כמה, 60-70 מטר,
וכל זה, ומישהו זיהה אותי שם, אחד הבעלי החוניות, ישראלי שכבר חונה יצא, נמצא הרבה זמן בארצות הברית. אני חושב שהיה מבת ים או משהו כזה, כך יצא לו, אתה אורי זוהר? אני אומר לו, כן. הוא אומר, גם אני מארץ, הוא אומר, מבת ים. הוא רואה אותי ככה מסתכל על הרחוב, הוא אומר, מסתכל, הוא אומר, אתה רואה, הרחוב הזה, 99% מהחנויות מוכרים דברים שאף אחד לא צריך. זה כל כך נכון. מה מוכרים? עוד בגדים, ועוד ועוד. ועוד. וזה הורס את העולם, זה שחרור של פסולת אנרגיה, והורס את הכל, את האקלים, את האוזון, הקוטב שם נמס, אין. הקפיטליזם הנאור, והכל אלילי, ואנחנו מאמינים בדמוקרטיה. אומר כאן הנביא, בשבת שוב ישראל על השם אלוקיך, לא, אשור לא יושיינו, אסור לא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו, איזה ביטוי אדיר, לא נאמין במעשה הידיים שלנו, באידיאולוגיות שלנו, וברעיונות שלנו, האנושות המתקדמת, לא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו, אשר בך ירוחם יתום, מי זה היתום? אומר דוד המלך, אבי ואמי עזבוני, והשם יאספני. אבא ואמא, הם גם מוגבלים, הם גם מוגבלים. ראש אומר שם ביטוי שחזר חריף מאוד. נגמר ההתחברות בין איש אישה, היא פונה לעברה, הוא פונה לעברו, אבי ואמי עזבוני. נו, עכשיו, מי מטפח את העובר? מי מגדל אותו? מי הוציא אותו לאוויר העולם? מי שומר עליו, שומר פתאים השם, בכל רגע, בכל שנייה? אשר בך ירוחם יתום, להבין שאין לנו אלא אבינו שבשמיים. אין לנו אלא אבינו שבשמיים. אחד הפרשות הבאות, אנחנו נראה בפרשת הזין, הוא אתה כי אני ואין אלוקים ממדי. אני אשר בך, להבין שאתה בודד, לבד, ורק הקדוש ברוך הוא איתך. הוא נטע בך נשמה. הוא מקושר בנשמה שלך מגובעים מרומים עד תחתית הנשמה שלך. רק אתה. וואה, איזה תשובה זאת. אין אמונה בשום דבר. יש בזה עמקות אדירה. עמקות אדירה. גמרא ברכות אומרת שהרוצה להחכים ידרים, הרוצה להעשיר יצפין. גמרא מסבירה ואומרת שהרי עומד מתפלל לפני השם, אז אם הוא מצדד קצת לדרום, אז יש שם שבע של חוכמה. ואם הוא מצדד קצת צפון, יש שם עושר בעין. ושם הגמרא משכה ואומרת, וכל הקובע מקום לתפילתו, אלוקי אברהם בעזרו. ועליו שבטה אומרים, אי חסיד, אי ענב. אומר המערשה הקדוש. נכון, אפשר לצדד, מה פה לצדד? בתפילה שלך, לבקש עושר, לבקש חוכמה. אבל מה זה קובע מקום לתפילתו? לא זז רק מהשם, מה שאתה נותן לי. אני לא מבקש כלום. בחי רוחם יתום. אני לא מבקש כלום. אין לי בקשות אישיות. אני כן מבקש שמה שאתה נותן לי, מה שזה לא יהיה בעולם, תן לי את הכוח לעמוד בנתינה הזאת, לשמוח בנתינה הזאת. רבנו בכי אומר רוחות הלבבות, קם בבוקר לא רוצה שום מצב אחר ממה שהוא נמצא בו. שום מצב אחר. אז מה הוא כן מבקש? בורא עולם, במצב הזה שאתה הבאת לי, אני רוצה לעמוד בו. אני רוצה לשמוח בו. אני רוצה להידבק בך בכל תנאי, בכל מצב. לאן שלא רחמך הרבים מביאים אותי לשם. איפה שלא אמצא את עצמי, רק איתך, אשר בך ירוחם יתום, להגיד שאין לנו כלום בעולם, לא אבא, לא אמא, כלום, אתה אבינו שבשמיים. איזה תשובה זאת. ואז אומר בורא עולם, הרפא משובתם, את התשובה הזאת אני מרפא, אוהבם נדבה, כמו שאתה אוהב אותי, ולא רוצה כלום, רק אותי, אני יתום, בלעדיך, רק בך, אתה מרחם עליי. אז אני אוהבים נדבה, כי שב אפי ממנו. אם זה אנחנו עושים, שב הדין מעם ישראל. אהיה חתל ישראל, יפרח כשושנה, ויח שורשיו כלבנון. איזה ביטוי. אני אהיה כמו טל ישראל, טל לא פוסק. אין דבר כזה. לפעמים גשמים יש, אין. רואים אותנו גשמים בשפע, אנחנו בתוך הקיץ, אבל אנחנו בבצורת, הולכת ומשכת השם ירחם. טל, אין מצב שאין. אתם תצאו בבוקר בכל, אולי יש ימים בודדים, תצאו בבוקר בכל זאת, תיגעו בעלים של הפרחים, זה טל. יהיה חטל לישראל, טל. אגב, טל,
זה גימטריה 39. יוד קי וו, שלושת האותיות הראשונות של שם יוד קי וו קי, במילוי אלפין, שזה השם המפורש, יוד וו דלת, במילוי, כן, יוד זה יוד וו דלת, זה 20. ויוד קי, קי יוד זה 15. יחד 35. וו א' וו, זאת אומרת, 20 זה יוד, נכון? סליחה, קי א' 26, תהיתי. יוד וו דלת 20, קי א' 26. וו א' וו 13, 23, 39, טל. היה כטל ישראל. ראשי נמלה טל. זה שפע שלא נפסק. אוהבים לדבר. ועכשיו תראו מה אומר. היה כטל ישראל יפרח כשושנה, ויח שורשיו כלבנון. איזה ביטוי נפלא. אני ראיתי אנשים, צדיקים כאלה, שהם פורחים כשושנה, והשורשים שלהם כמו שורשי ארזי הלבנון. איזה ביטוי. החיצוניות, הפריחה של הנשמה הזאת של היהודי הצדיק, הוא כמו שושנה. שושנה בין החוכים, כן ראיתי בין הבנות. עדינה, תלולה, כפופה פנימה, שושנה ככה. אבל השורשים, ויח שורשיו כלבנון, כמו ארזי הלבנון. אני ראיתי אנשים כאלה. צריך לראות יהודים שם חיים ברים, צריך לדעת דברך, עוד צדיקים. אתה מדבר איתם, את הרבשך, צריך לדעת דברך. העדינות שלהם, התמימות, הרכות, הזהירות בכל מילה עם כל אדם. לא יאומן כי סופר. זכיתי, רב חיים ברים, תלמיד מובהק של החזון איש, זכיתי ללמוד לפחות 40-50 שיעורים, שנתיים אחרונות בחייו, היינו באים כל שבוע, פעם בשבוע, לומדים מדרש רבי. העדינות, הכבוד לכל תלמיד, יש לנו עשרות תלמידים, כל אחד בא לתשובה, ראשי ישיבות, כולם היו שם בשיעור הזה. היה בא תלמיד מאוחר, חוזר לפניו בכל השיעור, שנאמר עד אותו רגע. והכוח הפנימי האדיר שידעת, שהבן אדם הזה לא יזוז אפילו מילימטר אחד, ימין ושמאל, מרצון השם. ויח שורשיו כלבנות, תחשבו, שושנה כל כך עדינה, כל כך תלולה, כל כך כזאת מחוסה בעליה עצמה, צנועה, כזאת בחוץ, עדינות כזאת, כתיפתית, ובתוך האדמה שורשים הכי חזקים בעולם. זה עם ישראל. זה עם ישראל. החיצוניות העדינה הזאת, נמיכות הרוח, כפיפות הגוף, אבל תנסה להזיד אותו, ולהגיד לו, בוא תשתרווה, יש לך תיכות עץ אחרת, אם לא תשתרווה, הרוג את בניך, אותך, אשרוף אותם לעיניך, ענה אותך עם עיני תופת, אני המסכן הזה, הוא אומר, צר לי, אדוני הגוי, רואה המציבה עלינו שעל שלוש עבירות נהרגים ולא עוברים, שמע ישראל, שמע את השם אחד, לא זז, חנה ושיבת בניה, ויח שורשיו כלבנון, בורא עולם כמו טל לשושנה הזאת, ואותו טל יחזק את השורשים, ילכו יונקותיו, ויחזה איתודו וריח לו כלבנון, ישובו יושבי מצילו, יחיו דגן, וכרחו כגפן, זכרו כאין אמנון. אני קצת, פשוט אין לנו כבר זמן, אני רוצה להגיע לפסוק אחד. אפרים, מה לי עוד לעצבים? אני עניתי ואשורנו, אני כברוש רענן, ממני פרייך נמצא. הוא אומר לנו, אפרים אומר, מה לי עוד לעצבים? די, די, רק אותך אני רוצה. עונה לו ברור עולם, אני עניתי ואשורנו, אני רואה, אני כברוש רענן. הורים, חזל, ברוש צעיר, רענן, אתה יכול לתפוס אותו ולכופף אותו לכל צד שאתה רוצה. אני מצוי לך, אומר בעולם, אני כמו ברוש צעיר, ברוש רענן, ממני פריך נמצא. אל תדאג, ברוש לא נותן פירות, גם אני לא נראה. תלפים אומר בעולם, התפללתי 10 פעמים, אני לא ביקל, לא שמע, לא קיבלתי מה שביקשתי. רק ממני פריך נמצא, ויותר מזה, אני כמו ברוש רענן, אני מוריד, אתה יכול להוריד אותי אליך לאן שאתה רוצה. לאן שאתה רוצה, אני ברוש רענן, רק תרצה אותי. במקום שאתה נמצא, במצוקה האישית שלך, גם כי אלך בגי צל מוות לא ירע רע, כי אתה עמדי. דוד המלך אומר, לא, אלך בגי צל מוות לא ירע רע, כי אתה תוציא אותי ממנו. לא, כי אתה עמדי שמה. אני ברוש רענן, בכל מקום, בכל מצב, רק תפנה אליי. וחי רוחם יתום. זה התשובה. חבל, אנחנו קצת גומרים. והנביא אומר, מי חכם ויבן אלה, נבון וידעם, כי שרים דרכי השם, וצדיקים ילכו בם ופושעים יכשלו בם, באותם דרכי השם.
אין לנו הרבה זמן, אולי עוד בעזרת השם עוד נדבר על הנושא הזה, איך באותם הדרכים עצמם הישרים הולכים בהם והפרושים נכשלים בהם. את אותה שבת, איך אתה יכול לראות? אוי, שבת, מה עכשיו? את השבת, השתבח שמו, וזה תלוי בך. אם אתה משעבד את המחשבה שלך למחשבת התורה, אם אתה לומד מתוך התורה מה זה שבת, אתה לומד מתוך התורה מה זה איסורי קראת, מה זה איסורי נידה, מה זה איסורי אכילות, טריפות ונבלות, אוי, לא יכול לזה, לא יכול לזה, זה פושעים יתשלו בה. באותם דרכי השם, רואים את הרע, רואים את הבעיות, 613 בעיות יש להם. אבל הישרים שמבינים, בורא עולם אין לו שום אינטרס, איזה אינטרס של קדוש ברוך הוא, לעשות לנו רע או לעשות לנו טוב, מה הוא מרוויח, רק למעננו. תבינו, זה שכל פשוט ביותר. בורא עולם אין סוף, ברור לו, נזקק לשום אחד מבריאותיו. כל מה שהוא עשה, כולל האיסורים, כולל האינקוויזיציה, כולל הכל, אך ורק יתת לנו טוב, שעין לא ראתה אלוקים זולתך, יעשה למחכה לו. אם כן, ישרים ילכו בם, שאתה מבין ואתה משעבד את התאוות ואת ואת הרגשות ואת הדכדוך ואת השעמום ואת האנטי ואת האוף, אתה משעבד את זה לידיעה האמיתית של השכל. אתה מבקש בורא עולם, וידעת היום בשבועות לבביך, אני חושב לזה, אין שמחה גדולה מזה בעולם, אין עושר גדול מזה בעולם. זה מלחמה, זה מלחמה קשה, זה מלחמה אדירה, אבל בשביל זה ורק מזה כדאי לחיות. אך ורק זה. אין שום דבר אחר בעולם. זאת ההרפתקה הכי אדירה בעולם. בשביל זה כדאי לרד לעולם הזה. בשביל המלחמה הזאת, צדיקים ילכו בה, ובר מינן בר מינן, שלא נהיה מן אלה, שיקרים הרשעים יקשלו בהם, אמן ואמן, שנזכה בעזרת השם, שבת שובה, לחזור בתשובה שלמה אל השם אלוקנו, יקבל אותנו, יהיה לנו כטל, כבראש רענן, ימצאנו בכל עת, בכל עניין, ובעזרת השם, שירצו אותו רק לטובה ולברכה, אמן ואמן.